ולכן אנחנו מזמנים לשיחה את עורכת הדין עירית רוזנבלום, מנכ"לית ומייסדת משפחה חדשה. שלום. שלום, שלום, שלום וברכה. בואי נשמע קודם באמת תגובתה הרשמית של רשות המיסים. רשות המיסים אומרת כך, בהתאם לפקודת מס הכנסה, נקודות הזיכוי בגין ילדים מוענקות להורה במשפחה חד-הורית המקבלת קצבת הילדים מהביטוח הלאומי. ההורה האחר, במקרה זה שי, זכאי לנקודת זיכוי אחת בגין השתתפותו בכלכלת ילדיו, וככל שיש לו ילד קטן, את נקודות הזיכוי הייחודיות בגינו. זאת אומרת, רשות המיסים אומרת, אנחנו עובדים פה על אוטומט, מי שמקבל את קצבת הילדים, הוא זה ורק הוא זה שמקבל את נקודות הזיכוי. אבל זה כבר לא תואם את המציאות שאנחנו חיים במציאות שמאושרת על ידי בתי משפט. עורכת הדין רוזנבלום. אתם שואלים אותי. כן, כן. גם וגם, כן. זו הייתה הערה עם סימן שאלה. חולקים איתך את הבנותינו ומצפים לשמוע את שלך. כן. כן, אז תראו, נתחיל דבר דבר. באשר לתמיכתכם בין אי התקשורת, בין מערכת המשפט רשות המיסים במקרה הזה. לרשויות השונות, אז אני קצת אנמיך טוס ואני אסביר לכם. ההחלטה היא החלטה מצוינת, היא החלטה שקובעת הסדר, אבל היא לא קובעת את הפרקטיקה שלו. היא בדיוק כמו שאתם אמרתם, השופט קבע ואישר בפני בני זוג שיעשו את החלוקה ביניהם, זה לא מעניין אותו איך, הוא לא פונה עם פסק הדין הזה, פסק הדין מחייב רק את מי שחתום עליו. Okay. ולפיכך הוא תקף, המס הכנסה וביטוח לאומי לא חתומים על פסק הדין שלהם, ולא לא ברור, על ההסכם. ברור, 100%. הכוונה מכאן, שלנו היא שההסכמה בין שני, הרבה. אין בעיה, רק שהכוונה שלי הייתה באותה הערה, שההסכמה הזו בין שני בני הזוג היא לא משהו מנובל או מרושע או לא הגיוני או סחטני, כי העובדה היא ששופט חתום עליו. פרקטיקה מצוינת. כמו שאת הגדרת אותך, חוץ מהעניין שזה קצת ניצ'וס, אבל הפרקטיקה היא ברורה, רק שלא כל הצדדים חתומים עליה. אוקיי, אבל לסוגיה העקרונית. הערתך, אם כן, מה צריך לעשות? אז התשובה בגוף השאלה, צריך לחוקק חוק, משום שהם כן אוטומט, הם לא יכולים כרגע כמנגנון ענק לומר, זה בדיוק דומה לשתי דוגמאות אני אתן, דומות לזה. העובדה שאיננו זוכות, ואני מדברת בלשון מגדרית, משום שאנחנו הנשים, בעיקר עקרות הבית, איננו זוכות להכרה בהוצאות עוזרת ומטפלת. והרי היה בגץ, והיו פסיקות נפלאות בעניין הזה. למה זה לא קורה? משום שצריך לשנות חקיקה, צריך להפעיל מנגנונים, צריך לפצל מנגנונים. העניין כאן, שמס הכנסה, שמדבר מצד אחד על נקודות זיכוי, שזה נקודות, זה פעולות שמבצעת רשות המס, והיא נסמכת על פעולות שמבצע הביטוח הלאומי בקצבאות, בשתי רשויות שונות. אז כאן כבר הם צריכים להיות מתואמים ביניהם, אנחנו צריכים ליצור חקיקה חדשה, מנגנונים חדשים, ולהסדיר את העניינים. ויש לזכור שנקודות הזיכוי הם אינן תשלום בפועל, כמו הקצבה שהיא תשלום בפועל. לא, הן נגזרות מגובה השכר. הם ניקויים בעצם מהמס שאתה משלם. לא, הם קבוע, הם סכום קבוע, יש נקודה שיש לה ערך קבוע, אבל היא לא תינתן למי שבכלל לא עובד. תגידי, אבל בעצם יש תקדים קצת דומה עם סיפור של פיצול של פנסיות בין זוגות שמתגרשים, נכון? בדיוק רציתי לתת דוגמה של הגירושין. במשך שנים התנהלו מאבקים על הסכמים שבני זוג עשו ביניהם בדבר הזכויות של בן הזוג לשעבר בפנסיה של בן זוגו. הגיע מועד הפנסיה, הבן אדם יצא לפנסיה, ואז הוא רצה בן זוגו הגרוש, שנפרד ממנו עשור או עשרות שנים קודם, את חלקו בפנסיה, שיתקבל רק בעתיד. וחברות הפנסיה אמרו, נורא נחמד מצדכם, אבל אנחנו לא חתמנו על ההסכם הזה איתכם. בעיה שלכם. והם השאירו באמת, בדיוק במצב הזה שאנחנו מדברים עליו היום, עליו עכשיו, את בני הזוג להתדיין ביניהם. תן לי, תחזיר לי, היו התקדשויות, ובסופו של דבר שונה החוק. החוק נאלץ המחוקק לעשות הסדר, שבהגיע הפנסיונר לקבל את החלק שלו, אם היה גרוש והתחייב, אז בן זוגו או בת זוגו יבואו ויקבלו גם הם את חלקם, עד אז אין חלקים. כלומר, בעצם הייתה סוג של לקונה שדומה במידה מסוימת ללקונה שאנחנו מדברים פה עליה, ושם באמת היה שינוי חקיקתי שהסדיר את העניין. אז את אומרת, זה בעצם מה שצריך.